חברה בחנה כדאיות השקעה בפרויקט, מה אומרים לנו? שערך הנוכחי הוא שלילי, אוקיי? ה-Net Present Value, Net Present Value שלילי, אוקיי? Net Present Value הוא קטן מ-0, כלומר לא כדאי. אז מה זה אומר לא כדאי? מתי זה לא כדאי? אם שער ריבית גדול מ-IRR, נכון? אם שער ריבית גדול מ-IRR זה אומר שהפרויקט הוא שלילי, אז שיעור התשואה של ההשקעה בספרד נמוך, שיעור התשואה הפנימי נמוך ממחיר ההון שרלוונטי לחברה, נכון, אחד זה נכון, שתיים, מדד הרווחיות אינו קטן מ-1, נכון, למה? כי כשזה קטן מ-1 זה אומר שזה שלילי, אם החברה תבצע את הפרויקט, שוויה ייפגם, נכון, למה? כי הערך שלה ירד, אז שלושת הטענות האלה נכונות, אוקיי? אז היגדים 1, 2 ו-3 הם היגדים נכונים שיכולים להסביר לנו מדוע בנט פרזנט וליו שלושת הדברים האלה קורים, אוקיי? אפשר שאלה? סליחה? אפשר לשאול שאלה, מיכאל? בבקשה, בבקשה, חופשי. בשאלות כאלה אני תמיד מתבלבל שיש את הפרויקט כדאי או לא, יש את הפקטור הזה שהוא מתי שזה גדול מ-1, אבל יש עוד אחד שזה מתי שהפרויקט גדול מ-0. אתה יכול... כן, אז ככה. ואני תמיד מתבלבל. פרויקט כדאי, פרויקט כדאי, מתי, net present value גדול מ-0, זה 1. 2, מדד הרווחיות גדול מ-1. 3, שה-IRR גדול משער ריבית. Net Present Value גדול מ-0. אוקיי, הנה שלושת הכללים שיגידו לך מתי פרויקט כדאי. 1, אם הערך הנוכחי הנקי חיובי. 2, אם מדד הרווחיות גדול מ-1. 3, אם שיעור תשואה פנימי גדול משער ריבית של הפרויקט, אז בכל המקרים האלה זה אומר לנו שכדאי להשקיע בחברה. נקובה של 11% מחושבת אחת לרבעון. התשלום מבוצע בסוף שנה. כמו כן, עלות הקמת הלוואה 0.8 מסכום ההלוואה שמשולם במזומן. מהי הריבית האפקטיבית השנתית על ההלוואה? שימו לב, אז יש פה גם ריבית נקובה, יש פה גם ריבית אפקטיבית שאני צריך לדעת איך לחשב אותה. אז יש לנו ככה, קודם כל שני שלבים. שלב ראשון, נחשב ריבית נקובה שמחושבת אחת לרבעון במונחים של שנה. אז נהפוך ריבית נקובה שנתית, אז יש לנו פה 0.11, אז 1 ועוד 0.11 לחלק ל-4, כל זה בחזקת 4 פחות 1 כפול 100, ייתן לנו את הריבית האפקטיבית רק של המקטע של הריבית הנקובה. זה יוצא 0.11 לחלק ל-4 ועוד 1 בחזקת 4 יוצא 11.46, כלומר הריבית היא 11.46%. עכשיו, זה שלב אחד. שלב שתיים, צריך לקחת את עלויות ההלוואה ולגלם אותם בתוך המחיר. איך נגלם את עלויות ההלוואה? אפס, יש לנו 0.1. ההלוואה היא 35,000 שקלים, ניתנה בזמן 0, אני מחזיר פה 35 ועוד הריבית שחישבתי. ועוד 0.1146 מתוך 35,000. אז בסך הכל אני מחזיר 30 כפול 35,000, אני מחזיר בתום שנה 39,011.8. מה קיבלתי? קיבלתי 35 פחות העמלת הקמה, שזה 0.008 כפול 35,000. כל זה נותן לי 35
פחות 35 כפול 1 מינוס נקודה 0.02 0.08. אז זה נותן לי 34.720. אז שימו לב, בפועל קיבלתי 34.720, כלומר הורדתי את ה-0.8 מסכום ההלוואה המקורי, והחזרתי בפועל את ה-35,000 שקלים, פלוס הריבית האמיתית ששילמתי, שזה ריבית של 11.46%, כי גילמתי את האפקטיביות שלה. אז יוצא שאני מקבל את 34,720, אני מחזיר 39,011, אז 39,011.8 לחלק ל-34,720 פחות 1 כפול 100, זו הריבית האמיתית שאני משלם על ההלוואה, שזה יוצא 390,011.8 לחלק ל-34,720 פחות 1 כפול 100, 12.36% בדיוק. אז לכן התשובה הנכונה היא זו. אז שימו לב, זה נקרא חישוב של ריבית אפקטיבית. המשמעות שאני מגלם את העלויות העקיפות והישירות שיש לי בגין לקיחת ההלוואה. תהיה לכם שאלה דומה בבחינה. זה מה שעשינו. בנק האבירים הציע ללקוחותיו את התוכנית הבאה. אז הפקד סכום של 12,000 שקלים לשנתיים בריבית ריאלית שנתית של 3.2 הצמודה למדד המחירים. על הסכום שהצטבר בתום שנתיים תקבל מענק של 8%. לקוחות שהפקידו לתוכנית זו קיבלו סכום מצטבר 16,256. מהו שיעור האינפלציה השנתי הממוצע? אז יש לנו ככה. 12,000 שקלים כפול 1 ועוד הריבית הריאלית 0.032, כל זה בחזקת שנתיים. כל זה כפול 1 ועוד פאי, האינפלציה השנתית בחזקת 2. כל זה קיבלנו מענק של 8% כפול 1.08, נותן לך בסך הכל 16,256. אז העניין של לדעת להרכיב את המשוואה שעכשיו עשיתי. נפתור את זה עבור 1 פלוס פאי בחזקת 2. נקבל ש-16,256 לחלק ל-12,000. לחלק ל-1.08, לחלק ל-1.0032 בחזקת 2, יוצא 1.177. זאת אומרת שאם אני פותר את זה עבור פאי, אז 1 פלוס פאי שווה 1.77 בחזקת חצי, פאי שווה 8.52% בדיוק. אז זאת התשובה הנכונה. אז שימו לב, 12,000 זה הקרן, כפול 1 ועוד הריבית הריאלית בחזקת 2, כפול 1 ועוד פאי בחזקת 2, כפול המענק 1.08 שווה 16,256. אני מחלץ את הפאי מתוך המשוואה, אני מקבל שפאי שווה 8.52.